ברשות מוריי ורבותיי, ברשות הרבנים שליטה. זה לא הספר, כי פה יש את זה ופה הגענו, אני חושב. לא, זה פה, זה טעות. שער שלישי. איך? אז זה פה, בסדר. ברשות אורחנו הנכבד, רפינו ארביב, מגידולי הרבנים ברומא, שמשמרו וחיו. בכל הקהל הקדוש, ברשות הרב, כולם אהובים, כולם ברוכים לשם. עמוד נונטט, עוד תתבב. אומר הרב, ומצאנו בעניין אנשי סדום שהיו רעים וחטאים לשם מאוד בכמה עלילות נשחטות. אנשי סדום כתוב רעים וחטאים לשם מאוד. לא רק רעים וחטאים, אלא מאוד. היו להם מידות רעות והנהגות מושחטות מאוד. דברים שאי אפשר, הם עד כדי כך הגיעו שאמרו, ברוך הבא, ברוך הבא, יש פה, בוא, בוא. עד שאמרו שנותן פת לעני חייב מיתה, הורגים אותו. שחיתות שאין לה דוגמה כמעט. הוא אומר, כמו הגזל והחמאס ועיוות הדין וגילוי עריות. עם כל זה הזכיר הכתוב, כי עבדו ונשמדו בעוון בביתו לצדקות. במה הם עבדו שנאמר בחזקאל, הנה זה היה עוון סדום, החותך גאון שבעת לחם, שבעת לחם, ביד עני ואביון לא החזיקה. הנביא יחזקאל אומר שלמה הם עבדו, כי היה להם לחם והיו שבעים, אבל את העניים לא החזיקו. לא עזרו לעני. לכאורה, קשה לו לרבנו יונה. אתה תופס אותם על שלא עזרו לעניים, הם היה שם עריות. היה שם רצח, היה שם גזל. זה לא רק שלא עזרו, הם גזלו ועיוותו את הדין, שזה אחד הדברים החמורים. אז הפסוק אומר שהם שבעת לחם ויד עני ואביון לא החזיקה. נכון שזה עוון, אבל זה לא כמו העוונות שהם עשו. ועל זה עבדו. ונאמר על האנשים שאינם עורכים מחשבות להתבונן תמיד בירת השם, ותהיר אתם אותי מצוות אנשים מלומדה. אנשים שלא מתבוננים מעשים. אפילו עושים מצוות, רק הולכים כמו העדר של הצון, יש לו משכוכית, משכוכית, יש איזה עז, או כבש, או עזה, או כבשה, שהוא הולך בראש, הוא המנהיג, כולם הולכים אחריהם. זה נקרא משכוכית שהיא מושכת את כל יתר הצאן. מושכני, אחריך נרוצה. נמשכים אחריה. אני חשבתי פעם שזה היה רק בזמנם, אבל ראיתי את זה בעיניי כמה וכמה פעמים, כשהייתי הולך לבדוק את השחיטה באורגוואי, בארגנטינה, בברזיל, במקומות הרחוקים. כשהיה זמן שרוצים לשחוט כבשים, זה בשביל להעלות להם את השחיטה, הם מרגישים, הם לא רוצים. גם הפרות. אז את הפרות ואת העגלים דוחפים עם מקל חשמלי, חשמל מועט, שאין בו להזיק, רק כמו מכה קטנה, קלה, לא עושים, בדקו את זה. אין בו, אם זה חשמל גדול, זה יש חשש של טריפות, חשש שיעשה בה איזה פגיעה באחד האיברים.
אבל מדובר ב... אבל הכבשים לא עושים. מה עושים? מביאים עדרים, עדרים. כל עדר מעמידים לו את המשכוכית הזאת, עומדים הולכת בראש וכולם מחלה, לא צריך לתחוב אותם, פילי פלאות, עולים לבין מוסרים צברם, אחרי הג... זה משכוכית. אז יש אנשים שגם כשעושים מצוות, עושים מה שעושים, נמשכים. מבלי לחשוב, מבלי להתבונן, מבלי לראות על מה ועל מה אנחנו עושים את זה. אלו אנחנו עושים עבודת השם, צריך. על זה אמר כתוב, דע את אלוהי אביך ועובדיו. מה זה דע? דע, תפעיל את הדעת. לא יהיה אדם מצוות אנשים מלומדה, ככה הולכים, כמו סדר כזה. תודה רבה, תבורך מפעילה. לא כך צריך. צריך אדם לדעת, צריך להתבונן. נכון שקיבלנו תורה במילה, במשפט הזה שאומר נעשה ונשמע. קודם כל נעשה, אחר כך נבין. כן. זאת אומרת, אין לנו תנאי להבין, ואם לא נבין, לא נעשה. חס ושלום. אנחנו עושים כל מה שהשם אומר, בלי להבין. למה? כי אנחנו עבדי השם. העבד משוכנע, הוא משועבד. אנחנו עבדי השם, אין לנו שום בעיה. מה שהשם אומר, נעשה. אבל אחרי שכבר אנחנו עושים ונשמע, צריך גם להבין. ואז, כמו שהיו חסידים ראשונים, שוהים שעה אחת לפני תפילתה. למה? להכין עצמה. לפני מי אני עומד? עם מי אני הולך לדבר? מה אני הולך לומר לפני השם? לערוך את התפילה, להכין את הלב. תכין ליבם, תקשיב אוזניך. להכין את המוח, לפנות המחשבות. לעזוב כל הדברים, עכשיו להיות פנוי. פינוי גמור. כדי להיות עם השם. להוציא כל הדברים. ועוד היו שועים שעה אחת, גם אחר תפילתה. למה היו מתבוננים? איך הייתה התפילה? ומה אפשר לתקן? ומה אפשר להוסיף? טוב, לנו אין כוחות, אבל קצת, כמה שניות של מחשבה. כשאדם עומד להתחיל עמידה, קצת מחשבה, קצת התבוננות. או במשך היום, כשהוא לומד מוסר, צריך להתבונן, והתבוננו דרכי השם. חסדי השם, יחכם וישמור אלה, והתבוננו חסדי. צריך להתבוננות. בזה אדם נעשה חזק בירת שם. על כן יאמרו המושלים, בוא חשבון. מה זה על כן יאמרו המושלים? הוא לא אומר שכשהם נעשים מושלים, אלא כבר אלה שמושלים, כבר הגיעו לדרגה שהם מושלים ביצרה. מושלים, שילוט, גמורה. ותשאל אותם איך הגיעו לזה, בוא חשבון. כן יאמרו המושלים, כששואלים אותם איך הגיעתם לדרגה הזאת, אז הם אומרים לנו, הגענו על ידי החשבון. חשבון נפש, התבוננות, על ידי שהם שמים לב. הסברתי פעם את הפסוק שקראנו עכשיו, לא, פרשה שעברה, ואתה ישראל, מה השם אלוהיך שואל מעמך? כי אם נראה. מה השם שואל מעמך? אז חזל שאלו אתו יראת שמיים, מלטה זאת ריתה, ואמרו, אין, לגבי משה, זה מהלך אחד של חזל. אבל יש פה עוד עניין. חזל שואלים על הלשון, מה השם שואל מעמך? כאילו זה כדבר קטן. אין יותר קשה להשיג מאשר להשיג רת שמיים. אז אני אומרת, כן, מי שהולך עם חכמים, כמו שאמר כתוב, הולך את חכמים, איך כאן, ברועי כסילים, ירוע, נירה. אבל מה זה ועתה ישראל? מה פירוש? זה חזל לא פירשו לנו, כי זה נראה בעיניהם שחכמנו פשוט. מה זה ועתה? ועתה, כשכתוב ועתה, כעת, מה זה? מתי זה?
באיזה חג, באיזה מועד. ואתה זה בכל עת, בכל רגע, בכל שנייה, ואתה. עכשיו, ואתה. עברה שנייה, אתה שוב ואתה. כל מה שאתה עושה עכשיו זה ואתה. כשאתה אומר ואתה, זה תמיד. מה זה מה השם שלהם? למה אמר לשון שאלה? צריך כמו כשכתוב, ואהבת את השם אלוהיך, לאהבה את השם אלוהיך, ולעובדו, לדבקה בו, לראה ממנו. למה פה שואל, מה השם שלהם? מה השאלה? ואז מה התשובה? כי אם לראה, תשובה, תשובה. למה, מי, את מי נועץ והבינו, עם מי, את מי הוא שואל ומי עונה? והסברתי בסייעתא דשמיא, ואני חושב שזה דבר נכון וחשוב בעבודת השם. יסוד גדול בעבודת. האדם צריך תמיד לפני, ואתה, לפני כל עשייה, כל מצווה. אתה בא להתפלל, זה ואתה. אתה בא לברך, ואתה. אתה בא ללמוד, אתה בא לעשות חסד. אתה בא לדבר, בא לאכול. תמיד זה ואתה, תמיד תשאל. השאלה הזאת זה לא שאלה כדי שניתן עליה תשובה. לא. זאת שאלה שאנחנו צריכים להעמיד אותה מול העיניים. מה השם שואל מעימד? אם אדם לפני שמתפלל אומר מה השם שואל מעימד? איך השם רוצה שתתפלל? כמה שניות. תבונן מה השם שואל, מה השם רוצה שתתפלל? תפילה שלא תהיה אחרת. תפילה כבר תהיה בהתרוממות אחרת. אם אדם לפני שמברך, עוצר רגע, שנייה, ואומר, מה השם שואל ממה? מחשבה אפילו. כבר הברכה תהיה ברכה אחרת. מילה מילה, שימת לב. אם אדם בא לדבר בטלפון ולפני, מה אומר, מה השם שואל ממה? שלא תדבר לשון הרע, לא תדבר רכילות, לא תדבר. מספיק שנייה, זה עוזר המון. זה עוזר בצורה החשובה ביותר וחזקה ביותר. אז זאת לא שאלה שהיא כתובה כדי לתת עליה תשובה. זאת שאלה שהיא מביאה את התשובה הזאת ליראה. היא השאלה הזאת שאדם מעמיד לפני עצמו. אם היה לנו כוח, היינו מדפיסים איזה וכותבים באותיודות מה השם שממך ויהיה באיזה מקום מול העיניים. כל רגע זה חשוב. חשוב מאוד מה השם שם. עבודת השם הייתה משתנה. אדם שירגיל עצמו בזה, זה מה שיכול להרחיק אותו ממצוות אנשים מלומדה. מעשיית דברים כמו הולך אחר העדר, בעיניים עצומות בלי להבין, אלא הוא מתבונן בכל דבר, בכל עבודה. אם אדם, זה לא משנה אם הוא נמצא בשוק, לא נמצא, נמצא בעבודה, לא נמצא, הולך בדרך, בכל דבר ישאל מה השם, החיים שלו יהיו אחרת. היות ואנחנו בתחילת אלול, והזדמן לנו עכשיו העניין הזה, כדי לאמץ את הדבר הזה, להרגיל עצמנו לשאול ולראות השאלה הזאת. מה השם שואל מעימך? זה גם מעורר. זה גם מנער את האדם מן האפרוריות של שגרת החיים שמתלבשת עלינו. השגרה של החיים חוסמת אותנו, מאבדת כל מידה טובה. שוחק את כל ההתעוררויות, את כל ההתרגשויות של קדושה, נשחקים בגלגלי השגרה של החיים. והרפואה לכל זה, זה ההתעוררות הזאת. תמיד יעורר ויחזור ויעורר. יש בזה לקיים את הפסוק, והשבות האלה בלך. כתוב שם, וידעת היום, והשבות האל לבבך, כי השם הוא אלוקים השמיים ממעל, על הארץ מתחת רעות. כשכתוב בתורה וידעת, כלומר הידיעה הכי ברורה, שהתורה קוראת לזה וידעת, ידיעה שאין
אין למעלה ממנה. מה ידעת? שהשם הוא אלוקים. בשמיים מעל, ואלף תחתם, אז כבר יש לך ידיעה ברורה שהשם לבדו הוא מלך, הוא מלך, הוא ימלוך, הוא פועל, הוא מנהיג. בהשגחה פרטית, זה הכל כלול בידעת. אז מה זה בהשבות האלה בבך? צריך את הדבר הזה, הידיעה הזאת, להשיב אותה אל הלב בכל רגע. למה? כבר ידעת. כבר ברור, גמרנו, ביררת, מה אתה רוצה? אחד שהוא חוקר למשל. הוא רוצה לדעת איך הדבר הזה פועל, איך הוא קופץ כך. לפעמים לוקח לו חודש, לפעמים שנה, לפעמים יותר. כשהגיע ותפס ובירר, כותב את זה ונגמר. הוא לא מחפש עוד. אז אם אנחנו כבר תפסנו וידענו והגענו לידיעה מוחלטת שהשם הוא אלוקים, בשמיים ממעל, על הארץ מתחת אין עוד, אז מה רוצים עוד? מה זה בהשב אותה? אלא אפילו שהכל ידוע, והכל ברור מעל לכל ספק, היצר מצליח לשגע את האדם ולהשכיח אותו בכל רגע. עושה לו איזה שיח הדעת, איזה התעלמות, ואדם עושה דברים נגד כל מה שהוא יודע. על כן צריך בהשבות האלה, תמיד להשיב. איך משיבים? זהו מה השם שואל. השאלה הזאת תמיד מחזירה אותך לבראשית, להתחלה. וזה חשוב ויסודי לתפילה, לברכות, ללימוד של התורה, וגם בין אדם לחברו. כי אדם כשמתבונן, הרבה פעמים בלי התבוננות תופסים את האדם בערב, מיד מתרגז ועונה, אחר כך הוא מתחרט. שמה הייתי צריך להגיד לו כך? הייתי שותק וגמרנו. על שתיקה לא מתחרטים. אבל מילים שמוצאים מהפה, הרבה פעמים מתחרטים. אבל כיוון שיצא מהפה, אפשר להשיב. זה כמו יריעה שכבר יצא. אז מה עושים? כדי שלא יהיה במצב שהדברים בורחים לו מהפה שלו, נופלים, אז איך מה השם? כשהוא מעורר את עצמו בשאלות האלה, אז הוא מעורר את ההתבוננות שלו, את המחשבה שלו, את העמקות שלו, ואז בהשבות האלה בבך, ולא יבוא לידי טעות ולא לידי מכשול. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם. שהכל נהיה בדברו. אומר הרב, ונאמר על האנשים שאינם עורכים מחשבות להתבונן תמיד, שימו לב ללשון, כל מילה זהב. האנשים שאינם עורכים מחשבות, להתבונן תמיד ביראת השם, תמיד. אסור להפסיד, זה מה שאמרנו, והשבות האלה בבך, תמיד. מה אומר עליהם הנביא, על האנשים האלה? ותהי יראתם אותי מצוות אנשים מלומדה. כי הם לא מתבוננים. אז זה נהיה הרגל ותו לא מידי. זה כבר חסר כל התוכן. זה מצווה שהוא עשה, זה מצווה ש... אבל כמו גוף בלי נשמה, כמו תפילה בלי כוונה. אומר הנביא, לכן הנני יוסיף להפליא את העם הזה, הפלא ופלא. כי השם לא רוצה שנעבוד אותו כך. השם רוצה שנעבוד אותו מתוך מחשבה. מתוך הכרה. מתוך שאנחנו מבינים, מכירים ומוכירים את רוממות האל יתברך ואת כל החסדיו עלינו.
מתוך זה אנחנו משתעבדים ומוכנים לעשות הכל באהבה וברצון, אז יש לזה ערך עליון. ונאמר, מדוע הדרך רשעים צלחה? קרוב אתה בפיהם ורחוק מכליותיהם. הם נקראים רשעים. אם רק בפיהם, אבל בליבם פנימה ובכליותיהם, לא חושבים על השם, הולכים בלי, רק הפה שלהם מדבר. זה רשעים נקראים. כי הנה רחקיך יובדו, בסוף הם הרחוקים האלה, אפילו שהם מדברים גדולות, הלב וליבו בלעימי, רק השפתיים נעות ומתנועות, ויכול גם לעשות תנועות ולעשות כל מיני, כמו אדמור וכמו מקובל, והכל דברי הבל ורעות רוח, אין לו שום ערך, להפך, חוטא ומחטיא עוד אחר. כאלה יש ברוך השם השוק מלא מהם, אפשר למכור אותם בקילו יותר זול מתפוחי אדמה. ודע, הלכת את זה, נעשבת את זה. כי לפי גודל המצווה, יגדל עונש משיחדל לעשות. כמה שהמצווה גדולה, אז מי שהוא לא מבצע, לא עושה את המצווה, עונשו גדול. לא כמו שחושבים שבמצוות עשה אין עונש. הבינו כבר הגמרא במנחות שאמר לו המלאך לחכם פלוני, בשמיים מענישים, בשעה שמידתם מענישים גם על מצוות עשה. ועוד אמרנו, הוא הביא רבנו יונה, מה שאמרו חז"ל, אם אמרו עשה סוכה ולא רצה, מקים אותו עד שיעשה או עד שתצא נפשו. תעשה צדקה ולא, מעשים אותו, מוכרים לך סב, מקים אותו. זאת אומרת שזה לא פשוט מזה. עכשיו הוא מוסיף, שככל שהמצוות עשה חשובה ויקרה יותר, העונש על מי שלא עושה אותה, עונשו גדול יותר. אף על פי שאינו עושה מעשה בהפרתה, אפילו שזה רק בשבל תעשה, הוא לא מקיים את המצווה, אבל הוא לא מפר אותה בקום ועשה, הוא לא עושה משהו לעקור את המצווה. כמו שמצינו במצוות הפסח ומצוות המילה, שהן מצוות עשה, יש בהן קראת, שתי מצוות, מצוות פסח, כולם צריכים להעשית קורבן הפסח, כל האזרח פסח, וגם מילה, ואם לא, ונחרטה הנפש היית. הרי מי שלא מקיים מצוות, יש עליהם קראת, קראת רחמנא ליצלן. הוא נחרט ממקור החיים. כל החיות שלנו, יש לנו נפש המחיה, יש לנו נשמה קדושה, כל זה, הערך שלהם הוא שהם דבוקים בשכינה. יש דרגות, כלים מכלים שונים לאין סוף, רבבות ומיליונים ומיליארדים, שהשפע העלקי מאין סוף מגיע, עובר, אנחנו לא יכולים לקבל אותו ישירות. אם יגיע אלינו ישרות, לא יישאר אף אחד. גם העולם לא יוכל להתקיים. אז מה השם עשה? מעביר כביכול מכלי לכלי. מקבל, נותן הלאה. זה עכשיו שקיבל, הוא עכשיו נותן. וכן הלאה, משפיע ונשפע, משפיע ונשפע. זה עובר, זה כדומה, דימו את זה. כמו אחד שהביאו לו קוסטה והוא חם מאוד. קשה לו לשתות, ואין לו זמן לחכות עד שיתקרר. אז מה הוא עושה? הוא שופך אותו בכלי החרק. ואם רואה שעדיין חם, שופך עוד בכלי אחר. שלוש ארבע, על שלישים וארבעים. עד שהחום שלו מתמעט, שיכול להתאים. אז הוא עושה, נתן לנו את האור שלו, את השפע שלו. מכלי לכלי עד שיגיע למצב שאנחנו נהיה מסוגלים ויכולים לקבל אותו. זה לא דבר פשוט. אז על ידי זה הוא
כביכול כמו מתקרר בחום, גם על ידי ההתפשטות הוא כאילו מתרחב, פחות מרוכז ופחות יכולים להבין בו איזה ניצוצות. ודע, אומר הרב באות י"ז, כי המעלות העליונות נמסרו לנו במצוות עשה. המעלות העליונות, איך אנחנו משיגים אותן על ידי קיום מצוות עשה. למעשה, זה מה שפירשתי כמה פעמים בברכה, אמרתי לכם גם לא מזמן. הרבה אומרים אשר אני ברכתי, לא זוכר על מה, ואחד מהציבור חשב שטעיתי והעיר, אמרתי אשר חידשנו במצוותיו וציוונו, אז מישהו העיר לי מצוותיו וציוונו, כאילו טעיתי, זה טעות, מצוותיו וציוונו, לא, אשר חידשנו מצוותיו, פסיק. במה חידש אותנו? קדושים תהיו כי קדוש אני השם מקדישכם. איך הוא מקדש אותנו? השתבח שם. חינם השם לא נותן כלום. אדם רוצה להוסיף קדושה, צריך לעשות פעולות. מהם הפעולות? המצוות. כל מצווה שאדם עושה, הוא מושך את הקדושה שלה על עצמו. יש לנו רמח איברים, כל איבר צריך לקבל קדושה, יש רמח מצוות עשה. 248, כנגיד 248 איברים שבגוף האדם. אז כל מצווה שאדם עושה, היא הולכת מיד, נותנת אור, נותנת קדושה לאותו עבר שהוא כנגדה. ותלמוד תורה כנגד כולם, כשאדם לומד זה מקדש את כל האיברים ביחד, זהו כנגד כולם. אז אשר קידשנו, במה קידשנו? במצוותיו. אחר כך וציוונו על השחיטה, וציוונו על המילה, וציוונו לקבוע מזוזה, ציוונו על העריות, וציוונו על נטירת ידיים, וכן על זה הדרך. זה וציוונו. אבל קידשנו במה? במצוותיו. אין דרך אחת, זה הדרך. כשאדם נמנע ולא עושה מצוות עשה, הוא הפסיד את הקדושה. ואם מצווה יקרה וגדולה, הוא הפסיד הפסד עצום. כשאדם לא לומד תורה, הפסד שלו, רחמנא ליצלן. אוי לו ואוי לנפשו, השם יצא. זהו הקדושה באה מהמצוות, של קדישנו במצוות. על כן צריך אדם להיזהר בכל מצווה. וכל מצווה יש לה את התפקיד שלה. יש לה את העבר שלה, וזה חשוב לכל מצווה לעשות. תלמוד תורה, למה זה כנגד כולם? לכאורה זה מצווה. להגיד את הבורא, זה יש לה מצווה. אבל להיות, ואמרו חכמים, אדם שלמד פרשת עולה, כאילו יקריב חורבן עולה. אדם שלמד פרשת חטאת, כאילו יקריב חטאת. זאת התורה, לעולה ולחטאת ולאשם ולמילואים ולזבח השם. היא כנגד. אז אם אדם לומד מצוות כיבוד אב ואם, כאילו הוא כבר קיים. אם יש לו אפשרות לקיים, על אחת כמה וכמה. אם אדם לומד מצוות וכשרתם לאות, אפילו עוד הוא הניח, כבר יש לו קדושה של אותה מצווה. כשמניח עוד יותר. כשאדם לומד פרשת ציצית, אז כאילו קים, אז על כן תלמוד תורה, אפילו בלי עשייה, היא כנגד כולם. כי יש בה את תורה של כל מצווה ומצווה. כל כלול בתורה. שם כלולים כל התורה ומצוות, ודאי. ודע כי המעלות העליונות נמסרו לנו במצוות עשה, כמו מעלות הבחירה. שנאמר, ובחרת בחיים. אם אדם בוחר בחיים, זה דבר גדול, אז זה הבחירה. ומעלת תלמוד תורה שנאמר ודיברת בם,
ומעלת לכת בדרכי השם שנאמר והלכת בדרכיו, ומעלת שלמות הביטחון שנאמר תמים תהיה עם השם אלוהיך. כל זה, המצוות האלה הם בונים את הבניין של האדם, בונים אותו, עושים אותו לאדם אחר. אדם משתנה, נהיה אציל יותר ועדין יותר וקדוש יותר ומובהק יותר בעבודת השם, שנאמר תמים תהיה עם השם אלוהיך, ומעלות יתבונן בגדולת השם שנאמר וידעת היום והשבות האל לבביך כי השם הוא אלוקים. ודוד אמר השם משמיים השקיפה בני אדם לראות איש משכיל דורש את אלוקים. אומר השם משכים, משקיף על בני אדם לראות היש משכיל דורש אלוקים. לא רק עובד ככה כמו גולם בעלמה, אלא משכיל על דבר השם. משכיל להתבונן, מעמיק, מחפש איך להבין דרכי השם והנהגתו. ואז העבודה נעשית מעומק יותר גדול, ברגש יותר חזק, מתוך אהבה, מתוך רוממות האל. זה יראת הרוממות. ומעלות זיכרון חסדה והתבונן בהם שנאמר, זכרת את כל הדרך, ונאמר וידעת עם לבביך, כי כאשר יסר איש בנו השם אלוהיך מייסריך. גם כשבאים לאדם יסורים, זה יסורים של אהבה. השם, האב, האוהב שלנו, אבינו שבשמיים, פעמים רואה שאנחנו זקוקים גם לזה, אז הוא נותן גם את זה. כאשר יסר איש את בנו, וכי הוא שונא אותו, אלא הוא דואג לו, הוא רוצה ליישר את דרכיו, לטוב לו באחריתו. כך השם יקן השם לך מייסר לך. ודוד אמר, והתבוננו חסדי השם, ונאמר כי חסדך לנגד עיניי, ומעלות הקדושה שנאמר את קדישתם והייתם קדושים, ומעלות העבודה שנאמר אותו תעבוד ובו תדבק, ומעלות היראה שנאמר את השם אלוהיך תראה, ומעלות אהבה שנאמר ואהבת את השם אלוקיך, ומעלות הדבקות שנאמר ובו תדבק. כל אחת מהנה כמה מדרגות כאשר יתבהר בעזרת השם. כל אחת זה פסוקים, זה מצוות עשה, ומהם נבנה האדם, מהם בונים את האישיות של האדם, שיהיה עובד השם. זה מושגים אחרים. אדם נהיה, כל התגובות שלו, כל איך שהוא תופס, כשאומרים לו כך, הוא לוקח תפיסה אחרת. הוא חי ברמה אחרת, חי בהתבוננות עמוקה, פחות מתפעל מה שהולך בעולם, פחות נפגע מה שנפגע עם אחרים. כל אדם יש לו גם את נשאר בו החלק הפשוט, הגשמי, אבל ההתרוממות, הרוח גוברת על הגשמיות וגם מקדשת אותו. כי זה העבודה שלנו, לקדש את הגשמיות. זה העבודה. ובעבור המעלות האלה נברא אדם, שנאמר כה נקרא בשמי ולכבודי בראתי. ומה תקוות הנברא אם לא ישים עמל נפשו עיקר עסקו בדברים שנברא בעבורה? מה כל המטרה שלו זה שיהיה לו הדברים האלה עיקרים. שאדם, כמו שאמרנו, עכשיו אנחנו כבר, תראו, אתמול היה ראש חודש, כבר אנחנו הלילה ג' ימים, עוד מחר שבת, אחרי כמה שעות עוד שבת. זה הולך ככה. אלול עוד מעט, אל תחשבו ש... עכשיו מה אומר העצה? חודש אלול עוד ארוך, יש לך זמן, סליחות, ותגיד כוחסות, ותלמד, ותדע,
נו, חבר טוב, אומר לנו ללמוד, אבל מה הוא עושה? הוא כל כך מפשיט, כל כך מרחיב, וכל כך הסמן, ודואג לנו שלא ניתן, שלא נלחץ, שלום, שלא נדאג, חלילה וחס, לא? זה לא בריא, תיזהרו. ואז מה הוא עושה? מרדים אותנו לגמרי. יש לו כדורי הרגעה של טובי הפסיכיאטרים, אף אחד מהם, מהפסיכיאטרים, לא יכול. הוא מרגיע את האדם. כשהוא רוצה אלים, יש לו צורך, מכניס בו אש כמו הרגע שהלב שלו מתחיל לבעור, ודם באש ותמרות עשן יוצאים, כי על העשן באפו ואש מפיו תוכל בידם. הוא אומן גדול. אנחנו צריכים להיות מציאותיים. אלול זה חודש אחד. הנה כבר שלושה. זה מהר, מהר, רבותיי, אני אומר לכם, תזכרו, ואתם יודעים את זה, ואני אומר זה לעצמי. תכף עובר מגיעים חציל, אוי, עוד לא התארגנו. עדיין עוד לא בנו, עוד לא יצאנו מהרגשה של הבן הזמנים, או של העובש, או אני לא יודע איך כל אחד איך קורא לזה. עוד לא התיישבנו להבין מה זה סליחות, קבצנו ככה היום פעם ראשונה. צריך, אין זמן להתמהמה כבר עכשיו. לא נשב עכשיו להצטער למה אתמול לא עשינו את זה. בסדר. מי שלא עשה, מי שעשה השרב. מי שהכין את עצמו כבר בין הזמנים, השרב. מי שהכין קצת בערב ראש חודש עם צום ותעניות ותפילות, השרב. אבל צריך מיד, מיד. לא לשבת עכשיו, מיד, הלילה זה ליל שישי. יושב עם עצמו, יקרא קצת מוסר לבד, ויתבונן. איך אני רוצה להיות באלול הזה? יעמיד לעצמו כמה נקודות, כמו שאמרנו, מה השם של מי מחשיב מגד העיניים? ירגיל לעצמו לפני כל תפילה, לפחות לפני עמידה. הגיע לתהילות לאל עליון גואלם, כתוב שם לעמוד. עם העמידה יראה מה השם שהם, אפשר לראות את זה, אפילו שלא כתוב, אדם, זה לא הרבה, מה השם שואל מעימך. רק יזכור שמעימך זה ממני, כולן, לא מעימך, חבר, כל אחד אומר, השם שמעימך, נו, תתעורר, אבל אני, ברוך השם, אני כבר התעוררתי משנה שעברה. אבל מה שמעימך, יזכור שזה מעימך, אתה. כל אחד אומר לעצמו. פעם שאלו אותי באיזה קיבוץ, כשאותה שנה לפני מלחמת כיפור. הייתי רבי משה מרדים, הלכתי לזה בית ספר חקלאי של קיבוצים. כולם שמע, ברוך השם. וביקשתי לדבר עם הבחורים. המנהל, הוא אדם מהנאורים, אלה מהבעלי הדרגות, בעלי קרניים, אי אפשר להתחרב אליהם, מי יכול לעמוד מחיצת. אז הוא הזמין אותי למשרד, אמר, צריכים לדבר, והביא לי קפה. אמרתי, מי יודע מה מכין לי האדם הזה. טוב, והוא מתחיל לשאול אותי, מה שלומך? מאין באת, אולן אתה הולך? אבל איזה חקירות, הוא פחד שאני אקלקל לו את הבחורים, חס ושלום, להשחית. אז הוא, מה אתה מתכן לדבר איתה? שאלות, כלים מכלים שעשה לי חקירה ואני הלכתי איתו בתמימות כזאת, כאילו לא מבין כלום, אני עונה לו, והוא היה מבסוט שהוא הצליח ל... לסדר אותי ולדלות ממני כל מה שהוא חשב שהוא לך. אז אמרתי לו, בבקשה, רק שאלה קטנה. מה אתם עושים בשביל היהדות? אני יודע שאתה מלמד ודואג ומוציא מפה בחורים מצוינים, ברוך השם, אבל מה, סוף סוף אנחנו יהודים? אנחנו עושים הרבה דברים. אמר לי שלושה דברים, רחמנא ליצלן. השלושה דברים,
אמר לי דבר ראשון, כל ליל שבת, בשעה 8 אנחנו מדליקים נרות בחדר אחר. 8 זה כבר אפילו בקיץ, אפילו בחיים זה כבר. באמת, הלב שלי נפל, לא עליכם. לא יכול לשמוע דבר כזה, הדלקת. דבר שני, אומר לי, עכשיו היה לא מזמן חג השבועות, עשינו כמו שכתוב, קציר חיטים עם הקומביין, עברנו ביום חג השבועות. השלישי אמר, אולי יותר גרוע מכולם, אבל לקחנו בחופש את הבחורים והבחורות לכפר יסיף, והיו שם שבועיים או כמה עם הדרוזים והדרוזיות, וזה אחווה, שלום. זאת אומרת, גם התבוללות, גם התאמצתי בכל כוחי שלא להגיב. אמרתי, כל מילה פה, מה... אם להגיב בכל ענות חלושה, זה לא שווה כלום. ואם להגיב כמו שצריך להגיב, אז ודאי לא ייתן לי לדבר. ואני רוצה לדבר עם הבחורים. יצאתי משם והלכתי לבחורים. יצא משם כמה בעלי תשואה. אחרי שנים זה לא יאומן כסופה, אפילו שמחזירים מרצים לתשואה וכו'. אבל היו כמה שאלות מהבחורים, כי הייתי, כדי לשתף אותם, הייתי אומר קצת ואומר להם, שומע את השם. שאלות שזר אלי נתן לי חשק עוד יותר לדבר איתם, אבל הייתי כמה שהם פשוט לא יודעים שום מושג ביהדות. הם שאלו למשל, שאלתי אותם כדי לעורר, מה יותר חשוב בעיניכם? מצוות שבן אדם לחברו או מצוות שבן אדם למקום? כל אחד השיב מה שהשיב, אחד אמר, ברור שבן אדם לחברו יותר קשה. תראו למה? אומר, חברו זה להסתדר עם חבר, עם... צריך למצוא דרך איך ל... או בן אדם למקום, מה הבעיה? אם המקום הזה לא טוב, אחרי מקום אחר, מה יכול להיות? טוב? זאת אומרת, אפילו מושגים פשוטים ביותר, אחד שאל למה כשעושים בידוי, הוא היה פעם בכיפור ורואה עושים מכים. אפשר לעמוד יפה, ולא מה רשמנו. בגדנו, למה צריך ככה? שמה, זה לא יפה, זה לא... לא דרך ארץ הוא. והייתי צריך להסביר להם כל הדברים, אז אמרתי, לא, למה אנחנו, זה בשביל זה הבאתי, למה אנחנו עושים ככה? אמרתי, הוא אדם לא אוהב להאשים את עצמו. תמיד את האשמה אומר, הוא השם. אפילו כשבא לומר מה השם שמעימך, אומר, הוא צריך לדעת. הוא לא בסדר, הוא צריך ל... אז כשאומרים אשמנו, הוא מתחיל לחשוב. אשמנו זה ראובן, בגדנו זה שמעון, דגזלנו זה... וזה וזה. אז חז"ל אמרו לו, אדוני, תתיישב, הכל מדובר עליך, כל אחד. רק אומר, אשמנו. זאת אומרת, אני... שלא רק בפה, הרי גם אשמנו זה אנחנו. אבל לא רק הפה, גם ביד, גם בגוף. כולי היי ואולי שיבין שהוא מדבר על עצמו שהוא אשם. והלוואי אחרי כל המכות האלה שאדם יתעור. אז עכשיו אנחנו צריכים אנחנו. כולי אחד צריך לומר לעצמו, אני צריך יתעור. אני צריך לקום, אני צריך לעבוד את השם. ולא לשכוח בשום פנים מה שאמר הנביא. הנביא אומר שאדם צריך לחפש וגם לחקור. נחפשה דרכנו ונחקור. אפשר לפרש, נחפשה מה לא טוב ולחקור למה עושים את זה, זה נכון. צריך לחקור מה הביא, מי שלומד מסילת ישרים, הוא מסביר כל מידה בחקירה עצומה, עמוקה, איך קונים את המידה, קודם כל מהי מעלותיה של המידה ומהם ההפסדים מי שאין לו את המידה. אחר כך הוא מסביר מהם מפסידי המידה, דברים שגורמים שאתה לא מגיע למידה. אחר כך הוא מסביר מהם הדברים שעל ידם אתה קונה את המידה.
עבודה עצומה מי יכול לעבודה. אז זה צריך חקירה גדולה, לחפש סדר החינוך. אבל יש גם פירוש שאמרתי, אני חושב גם הוא נכון. נחפשה כדי להוציא את הדברים הרעים. נחפש איזה דבר רע אנחנו עושים. אולי אוכלים באיזה מקום שהוא לא מספיק כשר, או לא כשר, בלי לחושבים, אלא מה? הרב נתן כשר. רגע, אדוני, יש הרבה מקומות, צריך אדם, כל אדם יש לו אחריות. הרב עושה השתדלות, אבל צריך להיות אחריות. ויש דרגות בקשות. ואנחנו צריכים להיזהר. אותו דבר אם אדם רגיל לדבר הרבה, ברוב דברים, לא יחדה בשביל. עצרת תהיה לכם. כמו מכונית שאין לה ברקס, מותר לנסוע בה, זה רוצח הכי גדול. על עצמו, אם אין לו ברקס, הוא נוסע. אז זה אסונות הוא יכול לעשות. אדם שהוא נוסע בדיבור שלו כמו רכבת, זורק מן הבל ידו, מן חלעי סבחי. אם אין לו ברקס להתגבר ולשלוט על הפה שלו, עצרת יהיה לכם, צריכה לך עצרת שתוכל לעצור. זהו נחפשה, אם אדם יחפש עם צהר. גם צריך עצרת על העיניים, שלא ילכו לאן שילכו. גם צריך עצרת אפילו על המחשבה. לאט לאט. ומה זה בנחקורה? אני חושב בנחקורה, זה בדברים הטובים שאנחנו עושים. לחקור אם אנחנו עושים אותם, קראו. אדם מתפלל, כל אחד שאל אותו, התפללת? ודאי, ברוך השם. אם נבוא לחקור איך התפלל, יכול להיות שהוא כבר התבייש לומר שהתפלל. אם נאמר לו ברכת, ברכת המזון דאורייתא, הברכה היחידה. אם רק יעשה השוואה, איך הוא אוכל, באיזה התעוררות, באיזה נכבדות, ואיך הוא מברך, אם יעשה זה לעומת זה, הוא יתבייש לומר ברכתי. זה ונחקור הדברים הטובים, הוא מברך. אבל אם יחקור, יראה כמה הוא רחוק מהחיות. הוא מתפלל, הוא רחוק. וגם בלימוד, אדם לומד, אם לא עמל, אם לא משתדל, לא רק בחור ישיבה, באברך, שהתורה אומנותו, והוא צריך להוציא את הלפני ולפנים שבתורה, על ידי שנותן את ליבו, זה נקרא ממית עצמו בעולה של תורה. גם בעלי בתים, שעובדים, באים לשיעור, לא רק לבוא לצאת ידי חובה, צריך לשים לב, לראות אם הבנתי, חכו לך בית יחזור קצת, כדי שאם לא הבין, ישאל, לא יתבייש. אז זה בלחקורה, יחקור את הדברים הטובים, עושה צדקות. כל אחד עושה, אחד המרבה ואחד הממית, כולם עושים. אבל יחקור בעצמו, יגיד כמה אני מרוויח בחודש. נכון, יש מיליארדרים, יש מיליונרים, ואני פועל. כמה אני מרוויח? אני חי לפי המשכורת. בסדר. המשכורת הזאת, כמה אתה נותן לצדקה? אם אדם יחקור לראה שיכול להוסיף קצת, יכול לתת יותר קצת, אולי אפילו יותר מקצת, בפרט אם הוא, ברוך השם, משופע בטובה, ישפיע על האחרים. אם כסף תלווה את עמי, איתי עני עמך, אמר לנו ברפאי ברוך תודה לשם, פעם על הפסוק הזה, בליל שבת היינו עשו בבית, היה אומר לנו כל ליל שבת, כל החורף. על זה אמר לנו 42 פירושים. כל רגע הוציא עוד, ורובם כתובים, אבל הוא... אחד הפירושים שהוא אמר, אם כסף תלווה את עמי, אז קשה לך להוציא. האדם הזה לא אחרי אלוהים, היה יודע לשמור כמו שאני שמרתי, לא היה צריך לבוא. עכשיו אני אתן לו את כל מה ש... בפרט אם זה מתנה, צדקה, וגם הלוואה, זה לא פשוט. אז אומר לו, אדוני, וכי העני הזה, השם לא נתן לו פרנסה, רק לך נתן. אזן
ומפרנס לכל בריאה ובריאה. אלא מה, לך הוא נתן הרבה ולא לא נתן, הכוונה היא את העני, את החלק של העני עמך, הוא נמצא אצלך. אתה שומר את הפיקדון, עכשיו כשהוא בא אליך, אתה צריך לתת לו, זה שלו. כשאתה בא ללוות, תחשוב שאת העני עמך, זה נמצא אצלך. לא תחשוב שאתה עכשיו הופך את סדרי בראשית. ובאמת, אחד הדברים באלו, כל המרן האחיד, וכל בעלי המוסר, וכל גדולי הפוסקים, ירבה בצדקות. כי צדקה תציל ממוות. כי הצדקות עוזרים לכתיבה טובה ולחתימה טובה. ירבה בצדקות, יעזור. חונן עניים ודלים מהונו. ואם יש עמלים בתורה, יעזור להם, חזק אותם. ואם יש אנשים, משפחות עניות, יעשה כל מה שיכול. הדברים האלה חשובים מאוד. וכשאדם מתבונן טוב, זה יכול למצוא המון חיזוק. גם בנחפשה, להוציא הדברים הרעים, וגם בנחקורה, בדברים הטובים לשפר אותם. לעשות אותם קצת קרוב לאמת, איך שצריכים להיות. אפילו קצת קל וחומר אם יוסיף עוד, אשרה ואשרה חלקו. צריך להשתדל, צריך להתאמץ. זה העת, ולא יאמר, אנחנו רק התחלנו, אדוני, תן לי קצת. אנחנו התחלנו, כבר גמרנו. מתחילים וזה עובר. איך עברה? לא מזמן היינו חושבים, איך יהיה הכינות ותשעה באב, איך יהיה הצום. כבר שכחנו שהיה. איפה עכשיו? יסליח עוד מעט. כבר את אדם יוצא בתקעת שופר שיום ראש השנה. כערף עין הכל עובר. צריך לנצל, לתפוס בכל כוח, בציפורניים, בשיניים, לתפוס ולנצל את הזמן שלא יעבור. כי הזמן שאדם תופס ועושה בו תורה ומצוות, זה הזמן שלא עובר. זה עניין נצח, חי וחי. מה שלא עושים את המצוות זה חולה ועוד. שמזכנו ויכתיבה טובה וחתימה טובה, בשורות טובות. מי שברך אבותינו, אברהם יצחק ויעקב משה אהרון, דוד ושלמה, וליהו הנביא ואלישע הנביא, הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה, את אשר ישנו פה וכל השומעים בכל ברמה ובכל אתר ואתר. את השם תשמע גם כל חיילי ישראל וכל השבויים, כל הפצועים וכל חולי ישראל. נערפנה להם, נערפה השם יעשי איתם ישועות גדולות, ויסר ממנו מכת המוות, ויחזיר כל החיילים בריאים ושלמים, ויחזיר כל השבויים בריאים ושלמים, וירפא כל החולים, אזרחים וחיילים, יחזק את לומדי התורה ואת עמלי התורה. הקדוש ברוך הוא יאבד וישמיד כל הקמים עלינו לרעה. יפר עצתם, יקלקל מחשבתם וישב גמולם על ראשם. חרבם תבוא בליבם וקשתם תשבענה. הושיע את עמך וברך נעלתך ורחם שמה ויברך את כל הקהל בבריאות איתנה ונורא מעל יאב סייעת שמיה. אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם. אלף פעמים, ברך אתכם כאשר דיבר לכם. ובא לציון גואל ונאמר אמן. אמן.
שיר המעלות סעיני להרים. אל ינום שלך, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל, אדוני שומרך, אדוני שלך. השמש לא יקקה וירח בלילה, אדוני. שיר המעלות לדוד, לולי אדוני שהיה לנו, לולי אדוני שהיה לנו, וקום עלינו אדם הזה חמלאונו. זה מים שטפון מחלה על הנשם הזה. רוח אדוני שלא נתננו דבר שם נפשנו, פח יוקשים הפח נשמד. לדוד ברוך אדוני צורי. אמן, ידל הפרפש ואותן המלחמה. עזני ומצוד דתי מזמי. הופעתי למדיני ובוא עשיתי הרודן. אדם להם אל דמי ימם. כצל עובר, אדוני אשמך, ותרד גם מערים. וישנו ועוד ברקות קיצם. של העיצך ותומם. של הכתך מילום. הצילני ממים רמים. מימינם עם שיר עדש אשיר הלך מנבל עשור. עזם ועלך הנותן תשועה למלאכים. עמוצה למירמדו וחרם הפצני והצילני. מיד בין עיניך רשפיהם נמזון. אשר בנינו מרודנים